חייבים להיות קרובים! ונתן חבל, חבל את מוחמד! אוי, לא להתפזש, לכאן אמצע! ג'רני, לבוא, אחד בא! לבוא, אשר, שיקו! אני תכנס, הרמור! תכנס, תמגיד, תכנס! עומר, לא סכן שם, עומר! ישראל,
הקשת, עד הקשת, תגיע פה לנסירה. לך אחורה. קרובים לשחקנים, מושיקו 11! זה טוב, רק תהיה בתנועה בר. זה טוב מה שאתה עושה, רק תהיה בתנועה. תסתכל על המשחק כל הזמן ולצאת מהר קדימה, מושי! תדור ראשון, מושיקו! תנס, תנס! יד! Oh,
יופי, צ'רני! תודה רבה! טוב, יופי! איי, איי, איי! זהו, מרצה! יותר מדי.
חכה! זהו. בראבו. עומרי, עומרי, עומרי! לך אחורה קצת, תפתח לו זווית. פתח, פתח, פתח! לא, לא, עומרי. עומרי, לא תגיד שכתוב תח לו זווית מסירה, קצת אחורה. עומרי לשמאלה. אמיר בוא לרחבה, תמיר בוא לרחבה. הלאה, להסתובב, עוד לי, להסתובב, עוד לי. דרך שדה, דרך, יש לך שדה. תהיו רגועים ליד השער, להיות רגוע, להיות רגוע.
ימינה, זהו, לכיוון בדיוק. ויש לך פה שחקן, לך אחורה וימינה. רואי, שים לב. זהו. עכשיו, בוא. יופי, עוד אחד. לך אליו עכשיו. אין. רואה, לא! על הקו, על הקו. היי, על הקו. איתי. לא טוב. קבלת החלטה. לך. אוי, לא. קדימה,
Дал пас, открывайся вперед. Yeah.
קרקע. הדר, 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 אני אתן להדר. אשר, לחלוץ, סמיר, לך שם, איפה שאתה? כן, לא ראיתי, לא... באמצע יש הרבה שחקנים! סמר גול. טוב, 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 טוב. פנים, פנים, פישון! פישון! הלאה, יופי, תן לדבר! יופי, ילד! איך אחד על אחד? אורן, למה אתה מעצור? בוא לקבל! בוא אליו, בוא אליו! הנה, נתת, בוא לקבל עוד פעם! אני אשם! אני שתי דקות, בוא נסבור! נילי, כשאתה בא עם הכדור, עם הפנים, יש לך יתרון! למה אתה לא מעצור אותו? למה נעצור? תמשיך, תחליף עם יומרי! האמצע, באמצע, תצטופף, תצטופף! תמשיך ללכת אחורה! אתה עומד על האוויר! תובב! אני, צא קדימה, צא! שמאלה! צא! שיקו, אתה בשמאל, הכי נוח לך להרים מפה! תסתובב למשחק! יש לך דבר? תעצור את השלוש.
יותר, קדימה! ארוך! אורן, קח, מהר! מה היה שם? אורן, כן, כן, אורן, לך! פנים לנגרר, פנים לכדור מגיד, פנים לכדור מגיד! היי, יש פה שתיים באמצע, לבד! אני! תצא! עמרי! לא בכדורה! יופי נאטו, יופי נאטו! יופי נאטו! בוא לקו! בוא אני, בוא אני! פס, פס! אולי להחזיר אחורה? בואו, יש.
בוא. שיקו רציה בלם רגע. שיקו בלם מצד שמאל, יונתן מצד ימין. שיקו בלם מצד שמאל. יופי. איזה טעות. תבין, נתת להם יתרון. היי, תבנתי! יאללה, תהיה קצת רגיש עם הכדור, עוד! עוד! תהיה קצת רגיש עם הכדור כבר! בוא, בוגי!
תהיו סבלניים בהתקפה, ג'רני, תהיו סבלניים בהתקפה. אני, תשרה. ילד, תשרה.
עכשיו גילי, עכשיו. לא, יאללה, בוא, בוא, בוא. רוץ תמי, רוץ, הוא לא אומר אותך, רוץ, רוץ. ודאבל, ודאבל, בוא, בוא, בוא. איי, איי, לאן הלכת, לאן הלכת, מגיע. אתה עם הגב, גילי. גילי, נו. איי. יופי של גליץ', יופי סלייד. ביד!
מה יש לו, תגיד לי? עמיר, עמיר! נו, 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 קחו כדור כבר. חכה, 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 בסדר, בסדר. שרי! על האורך. על האורך. על האורך. על האורך. מכה ממשיך. תודה שופט. תשחקו, תמשיכו, תשרי, תמשיכו לשחק, מרגל לרגל זה יגיע, משחקן לשחקן. אי אפשר לשחק ככה, 30 מטר בום. אופי רע! מהר! וואלה! אופי אובר! אופי אחי!
איתי! לפני זה, שחרר את... תמשיך עם התנועה, תן כדור לרוץ. לפני שהוא שם ידיים. אשר! רואי, לשמאל, לך! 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 לכו לרחוק! לכו לרחוק! עוד!
איזה התקדמות הוא עשה, איך זה? זה פשוט לא להאמין. דרז, לעבוד, דרז! תמיד ליד. ביטלת את האופסייד. לך יש את זה ראיתי לך דודו, אמרתי